סוערת, באמת, זה קשה, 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 אתה מרגיש את האנרגיות באוויר, ואתה חייב לעשות משהו כדי לרכז אותם, כדי להוציא אותם ממצב רוח אחד למצב רוח שונה. זה אפשרי? אפשרי? קשה, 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 קשה וקל. השאלה איך עושים את זה? אז דבר ראשון, שימו לב מה אני אומר להם. בואו קודם כל שבו זקוף, חייב לשבת זקוף, הם יושבים זקוף, רגליים סגורות, יושבים רגליים סגורות, ואז אני אומר להם תחזרו אחריו, ואני עושה איזה קטע טיפוף, ותוך שנייה אני רואה את האוזניים שלהם ככה מתקרבות, ומתחילות לתפקד יחד איתי לפי הקצב שלי. בואו נעשה איזה ניסיון, מוכנים? סתם ככה, נכניס אתכם לאיזה מוד כזה מסוים, תחזרו אחריי. איתה, אתם טובים. איזה חמוד, זה הולך ונראה יותר קשה. זה קהל נפלא. וככה אנחנו נכנסים לקצב ושנים את המצב רוח. דרך אגב, יש כמה שיטות נוספות למצב רוח. הרבה פעמים יש לי תלמידים מאוד טעונים, באים מעצבנים מההפסקה, תמיד יש להם טענות, ואז אני אומר להם, אתם כועסים? אתם כועסים? כן, אנחנו כועסים. ואז הם מקבצים את הגבות, מחברים גבות, ואז אני אומר, כולם גבות למעלה. לא דברו אותי ככה, גבות למעלה, תרים לי, ואל תרים גבות. עכשיו השנייה שמרימים גבות, תדעו לכם, תעשו איזה ניסיון, אי אפשר לכעוס. אין מצב שאתה כועס על מישהו כשאתה מרים לעצמך את הגבות. אתם תנסו את זה בבית, פעם הבאה שאתם רוצים לכעוס על הילדים שלכם, תדעו לכם, זה לא עושה טוב לילדים, ובטח לא עושה טוב לעצמכם. אני מזכיר לכם, אתם צריכים להנהיג את הבית. הם רוצים אבא, אמא חזקים, שיודעים מה הם עושים, לא משהו מאבדים שליטה. אז עכשיו כולם גבות למעלה. וזה מצחיק. עשו את זה גם בעבודה. זה עובד מצוין. אז ככה אפשר לשנות מצב רוח בשנייה, ובאמת זה עובד, תדעו לכם. יש עוד כמה דברים שאפשר לשנות מצב רוח. אם אני חוזר מהעבודה העצבני, אתם יודעים, חייבים להרגיע את הבית. קחו, מקלחת, אתם חדשים, קצת בוסם, כבר אתם מרגישים הרבה יותר טוב, תיישמו את זה, באמת זה אמיתי, ומיד מרגיש יותר טוב, כל האווירה בבית משתנה סביבך, ואז אתה יכול באמת לאפשר לפוטנציאל הזה, ולרוגע ולכיף, להתחיל להתקדם. אתה גם יכול לשים מוזיקה. עכשיו, לא לפתוח רדיו סתם, אם זה תחנה שלא מתאימה לך, למשל לפעמים אני פותח פתאום, אני שומע, שריפה, אחי, שריפה, לא מתאים לי, אני אחרי מקלחת ריח של עשן וזה, לא מתאים, אני מעביר, אפשר להעביר תחנה. חברים, אפשר להעביר תחנה לשירים מגניבים, לשירים מעצימים. אתם יודעים שיש המון מידע במוזיקה, מידע שהוא לא רק מילולי, יש מידע של הרגישה, של תחושה, אז הכל אפשרי. לפני שנעבור לשיר, אני רוצה לספר לכם איזה משהו שהתחלתי ליישם אותו רק לפני שנתיים. תקשיבו טוב, זה משהו שהוא די מדהים, כלי מופלא בעיניי, דורש מכולנו, אבל אני אספר לכם. לפני שנתיים יש לנו מנהל מדהים, קוראים לו אלי מאירי, הוא צעיר ממני ב10 שנים, תותח